מאוד אהבתי שהזכרת את הספר, אנחנו נדבר על זה, זה מקנה לך איזשהו אתוס מקצועי. אתוס זה איזשהו מעמד. ברגע שאדם אומר, אני רב למשל, או אני כתבתי ספר וכו', מתייחסים אליו אחרת. אז זה היה טוב שהזכרת את זה. אני חושב שלימוד פילוסופיה זה דבר תמיד טוב, תמיד מבורך, זה מראה על רוחב אופקים. אני חושב שעיקר החלק לשיפור זה המעטפת. אתה, כמו שאני מתרשם, בטבע שלך, אדם של קלף. בית המזוזה מבחינתך זה צלם בהיכל, זה סוג של מוקצה. זה משהו, אני קורא לזה פרדוקס המהנדס. מה זה אומר פרדוקס המהנדס? באים אליי הרבה מאוד אנשים להדרכות אישיות. הרבה מאוד מהם הם מהנדסים, בסדר? ואז פיתחתי לעצמי איזושהי ראייה שיטתית על אנשים שהם האנשים, הם הדבר האמיתי. אני קורא לזה, אני קורא להם מהנדסים, בסדר? הם לא חייבים להיות בוגרי הנדסה. זה אנשים שהם הכי טובים שיש. הם הדבר האמיתי, הם הקלף. מתייחסים ברצינות. הם העובדים הכי טובים בארגון. הם אנשים שפותחים את הדלת בהתחלה, סוגרים אותה בסוף היום. זה אנשים שאתה יכול הכי הרבה לסמוך עליהם. הבעיה איתם, וזה הפרדוקס, שהם לא עוברים ראיונות עבודה. בסדר? למרות שהם מתאימים, הם לא עוברים ראיונות עבודה. למה? כי בראיון עבודה, כדי לעבור את הסף למקום שבו אתה תצטיין, בסופו של דבר, אתה צריך להיות הפוך ממהנדס. מה זה אומר? אתה צריך לדעת לפלרטט, אתה צריך לדעת לחייך, אתה צריך לדעת לעשות מניירות, אתה צריך לדעת לעשות חנדלח, אתה צריך לדעת לזרום בסמולטוק מטופש עם אנשים, שזה לא מעניין אותך בכלל מה שהם אומרים, כי הם אומרים דברים שעמים ולא מעניינים. ואצלך, אני אומר את זה לזכותך, אבל גם לגנותך בהיבט הזה של פרזנטציה, אתה בן אדם של אמת, אתה לא בן אדם של זיוף, אתה לא בן אדם של מניירות, אתה בן אדם של תוכן. אבל זה מה שיעצור אותך להגיע לליבם של אנשים, כי אנשים לא נותנים לך קרדיט על תוכן, ברוב המקרים, אתם זוכרים, אלא הקרדיט הוא על האסתטיקה בדרך כלל. תלמד לפלרטט עם בני אדם, לזרום איתם, להיות יותר גמיש. בסדר? אני יודע שזה קשה, ואני אומר את זה לזכותך, כי הבסיס שלך הוא תוכן, ואני מכבד אנשים כאלה, אבל תעבוד על המעטפת. אני לא מדבר אפילו על הטכניקה, על העניין הטכני או על העניין של המניירות, אלא אני מדבר קודם כל, תחליט שזה מספיק חשוב לך. שה-state of mind שלך יהיה, אוקיי, זה מותר לי קצת לשחרר. זה אפשרי. זה אפשרי בטוח. זה אפשרי בטוח. אני אומר לך מהרבה ניסיון עם הרבה מאוד אנשים, אם אתה תהיה משוכנע, ותרגיש עם עצמך נוח, אתה תשחרר. גם אני עברתי תהליך, כל אחד עובר תהליך, אנחנו כל הזמן בלמידה, אנחנו כל הזמן מתפתחים. אפשר לעשות את זה. הנה, שלי יחימוביץ', דיברנו עליה. בטלוויזיה היא הייתה ככה, פתאום בפוליטיקה היא ממש השתנתה אפילו לטובה. אז זה בהחלט אפשרי. זה בהחלט.